טוב. בהפגנה השבועית של צהרי יום שישי בבילעין הופיעו פתאום היצורים הכחולים מאבטר, שקוראים להם נאביז. האם התלת מימד נכנס לפוליטיקה? עומר גולדמן ורוני ברקן, שני אנרכיסטים נגד הגדר, יהיו איתנו כאן. כן, מה שאת רואה פה זה לא סרט, לא התשובה הישראלית לאבטר. כן, אם כי למה, זה כן, זה כן. אלה צילומים אמיתיים שהיו בבילעין בהפגנה. יש פה מפגינים ישראלים, ערבים. אני מכירה את ההפגנה, אני הייתי בה, והיא הפגנה מאוד מאוד קשה, לא בזאת ספציפית, אבל זו הפגנה, מה שנראה בבית כזה לא נורא, זה נורא, והיום כשאתה נושם את זה, זה ממש אתה מרגיש שאתה יכול להתעלף. והתמונות האלה בטח נועדו כדי למשוך תשומת לב, ואכן העיתונות היום הייתה מלאה בתמונות מההפגנה, אבטר ובילעין. הזאת שכבר לא מצליחה יותר למשוך תשומת לב, ואנחנו, כמו כל גוף תקשורת אחר, קופצים על הגימיק, ואיתנו כאן עומר גולדמן ורוני ברקן. אני רואה אתכם. אוקיי. קודם כל, תספרו לנו איך הגעתם לזה, מאיפה בא הרעיון? הרעיון הגיע מבחורה פלסטינית שראתה את הסרט. היא עשתה סרט דוקומנטרי על בילעין, והיא יודעת על ההפגנות ועל מקוריות בהפגנות האלה, ובעצם פנתה לכפר, הם הרימו שם הפקה מדהימה, עם מאפר מקצועי, איברהים מבית-ליקיה, שכל הכבוד לו. הסרט מוקרן בתלת מימד בשטחי הרשות? לצערי לא. למיטב ידיעתי יש קולנוע אחד והוא ברמאללה, אבל לא, הסרט לא מוקרן בתלת מימד ברשות. אני מקווה שאותם חבר'ה מבילעין בוודאי ראו את הסרט כדי לראות על מה מדובר, התלהבו מהרעיון והחליטו לעשות את ההפקה השבועית הזו. עכשיו, יש בזה אייטם, יש בזה משהו מאוד נחמד, באמת מאוד גימיקי. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, בעצם מה הרווח ומה ההפסד בלנהל את המאבק שלכם דרך גימיקים? מצד אחד אתם מקבלים את החשיפה, אתם בטלוויזיה ובעיתונות, מצד שני זה קצת חשיפה גיא פינסית, שהשאלה אם היא עושה לכם טוב. קודם כל אני חושבת צריך לעשות דברים קיצוניים כשהסיטואציה היא קיצונית. העובדה שבכפר בילעין אנחנו חוגגים 5 שנים של הפגנות, אחרי שכבר בג"ץ הוראה להזיז את הגדר, היא עדיין שם. אבל בשורות הקטנות היה כתוב היום שיש דווקא תזוזה, וזה כנראה כן הולך לקרות בסופו של דבר. אבל זה משנה, זאת מחאה ייצוגית, זה לא רק על בילעין. האדמה אולי תחזור לכפר. כן, לא, העניין הוא שפשוט צריך להיות יצירתיים, אין מה לעשות. תמיד טוב. אם אתה תפנה לקהל דרך דברים שהם משעשעים, דרך תרבות, דרך מוזיקה, דרך אומנות, הוא יקשיב לך יותר. כי זה כבר לא מעניין, כי זה כבר כל יום שישי, וזה ברור על מה מפגינים שם. והנה, זה באמת תוצאה חיובית, זה גרר כותרות באל-ג'זירה, ב-CNN, נכון? אני רוצה לשאול שאלה יותר רחבה, מעבר לגימיקים, שזה הרי לא העניין. בהפגנות שראיתי, וראיתי שם איזה מין חומר אחר, איזה מין נוער כזה, שנראה לי כמו התשובה של שנקין לנוער הגבעות. זה נכון? תסבירי. אנשים מאוד אקטיביסטים, ברורים, שלא מתביישים להגיד את דעתם, מנומקים, לא מתלהמים, פציפיסטים, כאילו משהו מאוד מאוד מאורגן. תמיד אומרים שהחילוניות לא ברורה מול נוער הגבעות, אז פתאום זה נראה שזה כן ברור, זה נכון? כל תשובה הומניסטית היא תשובה לנוער הגבעות, ולכל הפשיסטים שמסתובבים מסביבנו, אנחנו בסך הכל מתעקשים על שוויון לכולם, זה לא מסובך, ומתעקשים על דמוקרטיה בתוך ישראל, וסיום הכיבוש של השטחים הכבושים, שאנשים שם אין להם זכויות אדם בסיסיות. זאת אומרת, אנחנו האבטרים יכולים לנוע בחופשיות מבילעין לפה וחזרה, אבל אותם הנאבים שבעצם גוזלים להם את האדמות, לוקחים להם את העצים שהם בני מאות שנים, אנחנו לא יכולים לבוא לפה לדיון הזה, אני בא בשמם. כן, אנחנו מנהלים פה דיונים על סרט הוליוודי גרוע, עכשיו זה נהיה השיח שלנו, כאילו של טובים ורעים, ואני חייב לשאול אם זה לא קצת מין חוג שמאלנים, יאללה, מגניב, נעשה הפגנות, נפגוש חבר'ה, נתחפש, נעשה קטעים ונחיה את החיים הרגילים שלנו כל השבוע. זה קצת... רק לומר שתמיד בלוויות וזה, יש את הדבר הזה שכאילו זה גם קצת כיף, זה לא... אני הייתי מעדיפה ללכת לים ביום שישי בצהריים ולא לקום לנסוע באוטובוס להפגנה, ולא לספוג גז מדמיע ולפלוט על עצמי ריר. אבל כאילו, כיבוש זה לא כיף.
ההפגנות האלה היה ממש כיף אם זה לא היה קורה והיינו יכולים לנסוע ולבלות עם החברים. יש תשובה לנוער הגבעות, אנחנו יכולים... היא לא מספיק חזקה, כאילו, זה נראה כאילו יש תשובה ויש איזושהי עקביות, אבל הם יותר חזקים, הם יותר גדולים, אין מספיק אנשים שמזיזים את עצמם ועושים משהו, ואולי כל מיני דברים כאלה, אנשים שהם... צריך לזכור שבעצם מה שאנחנו באים ומראים זה ששיתוף פעולה הוא אפשרי, הוא קורה. נכון, זה באמת התחושה הטובה הוא קורה שיש על בסיס בהפגנות יומיומי. האלה. זאת אומרת, הפלסטינים שארגנו את ההפגנה, הזמינו אותנו, את הישראלים וגם את הבינלאומיים, ששותפים למאבק, זה מאבק אחד, משותף, לא אלים, ואנחנו בדיוק באים להראות... ויצירתי. אגב, אתה היית בסרט? בוודאי. אותי מעניין האם איפשהו יש מקום אחר ההפגנה של קטרין ביגלו, כאילו שמפגינים עם נשים רק, לא יודע, אבל זה כבר פעם אחרת. תרבות זה כוח. כן. עומר גולדמן, רוני ברקן, תודה רבה. תודה. תודה לכם.